ערב טוב לכולם, תודה שבאתם, מקווה שנהניתם מהאוכל פה, אני הופתעתי מרמת הקייטרינג פה, משקיעים בכם. ההרצאה שאנחנו בעצם נעבור היום היא הרצאה מתחום המוטיבציה. רוצה לשאול שאלה, יש פה אנשים שמנהלים אנשים או מנהלים פרויקטים? אוקיי. אני מאמין שההרצאה תהיה רלוונטית לכולם, לכל מי שמנהל אנשים, לכל מי שינהל אנשים, ואנחנו בעצם, איך שאתם מכירים בעצם מהאקדמיה, הרבה פעמים אנחנו מתעסקים באקדמיה בנושאים שהם קורס, איך מנהלים פרויקט, איך מנהלים חברה, אסטרטגיה, מקרו, מיקרו וכו', אבל פה אנחנו ניגשים בעצם למה שנקרא מיומנות רכה. בעצם דברים מתכלס, מהחיים עצמם, מה עושים כשיש לנו אנשים, והרבה פעמים מה לעשות בעבודה, ובייחוד אני אתמקד הרצאה אותי בפרויקטים. יש להם את השלב שלהם שהפרויקט תמיד נתקע באיזשהו מקום של דעיכת מוטיבציה, ודרך אגב זה ממש מדי, כי תמיד זה בא באותו מקום בפרויקטים. ואנחנו ניצאים פה עם שני כלים שבעצם תוכלו לקחת אותם, ולממש את זה הלאה עם האנשים שלכם. אז קצת עליי, עומר פז. עובד בחברה דוט קונסלטינג, שותף, החברה עצמה זה חברה שעוסקת בניהול פרויקטים וייעוץ, בתחום של מערכות מידע, פארמה והתמחות בכלל בתקשורת וגם בפרודקט, עושים מוצרים טכנולוגיים. הזווית שאנחנו מטפלים בעיקר היא הזווית הטכנולוגית ומהזווית של תעשייה וניהול. ומהכובע השני שלי אני גם מאמן באיקה, איקה זה ארגון, אני חושב שארגון הגדול בארץ שמכשיר מאמנים לאימון, גם אימון רגיל, כמו שאתם מכירים, וגם אימון עסקי, שבצד הזה אני עושה גם בליווי של אנשים מנהלים בחברות, לקחת אותם, אנשים שלפעמים נתקעים באיזשהו בעיה, ואו הם או החברה שלהם רוצה שהם יקפצו קדימה, ובאמצעות כלי הניהול אנחנו באמת משתמשים בזה וקופצים, ואנחנו פה נגלה כמה כלים שהם לקוחים גם מעולם הפרויקטים וגם מעולם האימון. אז אני אתחיל בשאלה, מישהו יודע מה הקשר בין גיזום פרדס למוטיבציה? מישהו פעם גזם עץ בפרדס? כן? אתה עושה עם הראש ככה, נראה שגזמת כבר איזה עץ. כן? נו, אז יצא לך לגזום? אשכוליות, תפוזים? בעיקר דווקא אצלנו שיחים, מאוד. סבבה. אז אני אספר טיפה משהו, אני הולך טיפה אחורה. אני גם מושבניק, מושב בית הלל, במקור, עכשיו כבר לא, גר פה בפריפריה הזאת. יש צימרים, יש הכל, הכל בסדר. גיל 12-13, חופש גדול, נקראתה בדרכי הזדמנות לעשות כסף. כבר אז רציתי לעשות כסף. אז היה לנו פרדס, הוא עדיין קיים שם, מרחק שאיזה קילומטר וחצי מהבית, ולדו היה עוד פרדס, טיפה יותר מוזנח. ואותו בן אדם שהיה בבעלותו הפרדס השני, הציע לי לגזום את הפרדס. זה נראה די דומה פה, פה זה קצת מסנבר. זה אומר, אתה נכנס לתוך עץ, גוזם אותו מבפנים עם מגזמה, וכמו העץ הזה בערך יש כמה מאות. הייתי די מבסוט מזה, הוא שילם משכורת יפה לשעה, והיה שם כמות עצים שיכולה להספיק לי לכל חופש הגדול. כבר ראיתי איך אני מתעשר פה מהדבר הזה. יצאתי לדרך, התחלתי את היום, תיק, מים, סנדוויץ', מגזמה, מבסוט. מתחיל את היום, בבוקר, מוקדם, גוזם את העץ הראשון, לקח לי בערך 30 דקות. בסדר. ואז עברתי לעץ השני. התחלתי לחשוב מחשבות. נראה לי קצת סיזיפי כל הסיפור הזה, אבל בסדר. אני עושה גם אותו. עברה שעה שלמה, המחשבות ממשיכות להתגלגל, ואני עובר לעץ השלישי. התחלתי לגזום גם אותו, ואז נשברתי. זו הנקודה שאמרתי, אין מצב שאני עובר על כל הפרדס הענק הזה ועכשיו עושה את כולו. וזו הנקודה שלקחתי את התיק,
עם המים, עם הסנדוויץ', חזרתי הביתה, וזה הלקח הראשון שלי לגבי מוטיבציה. אז מה היה לנו פה? היה כסף, היה פוטנציאל גדילה, היה אפשר פה לעבוד חופש גדול שלם, לעשות בשביל ילד הרבה מאוד כסף, לא היה בוס יושב על הראש, כמעט תנאים אידיאליים, אבל היה פה עבודה סיזיפית, לא היה פה לאן להתקדם, לא היה פה שאיפה, לא היה פה הגשמה, וזה הדברים שאנחנו נדבר עליהם היום. אז אנחנו ניתן בהתחלה כמה שיטות מוכחות לשיפור המוטיבציה, שיטות שחלק מכם עדיין מכירים אותה במקומות העבודה, אבל אנחנו משתדלים מאוד שלא להשתמש בהם. אנחנו נלמד כלי ראשון למצוא את גרמי המוטיבציה קודם כל אצלנו ואחר כך אצל האנשים שעובדים אצלנו. לאחר מכן הכלי השני שאתם תיקחו מפה, שהוא גם מעולם האימון, נקרא חשיבה תוצאתית. איך בעצם לדעת להתמקד בתוצאה ודרך זה למקד את כל האנשים שמסביבנו, אם זה פרויקט או אם זה מקום עבודה רגיל, ודרך זה להוריד את רמת האי ודאות, להוריד את כל המכשולים שמפריעים להם ולשפר להם את רמת המוטיבציה. אז קצת על השיטות המוכחות האלה, שקצת מתצפית בכל מיני ארגונים, אז הצלחתי ללקט אותם. השיטה הראשונה, המקל והגזר, זו שיטה שבערך איזה 200 שנה כבר משתמשים בה בעולם התעשייה, אולי אפילו לפני זה. ניתן לו גזר, הוא ירוץ קדימה ויעבוד. אם לא, ניתן לו עם המקל, נקווה לטוב. יש מנהלים שנוקטים בשיטה של נזיפות, השפלות, ביקורת, לא כל כך עובד, אבל עדיין אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות. שיטה אחרת שלפעמים מתלווה יחד עם השיטות האחרות זה הבילוש. זה אותו מנהל שמגיע והוא בולש אחרי העובדים שלו, והוא גם משתמש בעוד תת שיטה שזה שהיא הפנקסנות. הוא מתעד מיילים, הוא יודע להזכיר להם כל מיני פשלות שהם עשו. שיטה מוכחת להעלאת המוטיבציה. ועם כל זה עובד השיטה שראיתי אותה בהונג קונג, וזה כפתור ממש נחמד וקטן, שיש שם עובדים, שמים להם את זה חלק גוף שמקובל להם ולמעסיק, וכשיורדת להם מוטיבציה, אז מעבירים את זה לאון, ואז המוטיבציה שלהם פורחת. אולי זה גם יגיע לישראל מתישהו. אז אני רוצה עכשיו לעבור קצת מהנושא המצחיק, קצת למשפט שראיתי ורציתי להביא לכם אותו, של דיוויד אייזנהאואר, נשיא ה-34 בארצות הברית. Motivation is the art of getting people to do what you want them to do because they want to do it. וזה משפט מדהים. כל החוכמה במוטיבציה היא לא לבוא מהמקום של הכוח, היא לבוא מהמקום של החוכמה לדעת להניע אנשים שיעשו מה שאתם רוצים שיעשו, אבל תוך כדי זה שירגישו סיפוק, שירגישו שהם תורמים לעצמם דרך זה. וזה האומנות. אז איך מוצאים את זה? אז מה בעצם המוטיבציה אומרת? בגדול אנחנו יודעים שהמוטיבציה שלנו מורכבת משני גורמים. אני די מנסה לפשט את זה, זה טיפה יותר מורכב, אבל נתעסק במודל שאומר שיש לנו בעצם גורמים חיצוניים וגורמים פנימיים. אז הגורם החיצוני זה גורם שהוא הכרחי, ובלעדיו אנחנו נהיה כנראה חסרי מוטיבציה, אבל הוא לא מספיק. למשל תנאי העסקה. משכורת מתגמלת, הטבות, זה מאוד נחמד לקבל את הבונוס שיש לנו בסוף השנה, אם אנחנו מקבלים אותו, וגם מאוד נחמד שמעלים לנו את המשכורת. אבל יחד עם זאת, כשמעלים לנו את זה, אז יום למחרת אנחנו שמחים, אולי גם יומיים אחרי זה, לפעמים שבוע אחרי זה. אבל חודש, חודשיים, שלושה לאחר מכן, התרגלנו למשכורת, התרגלנו לתנאים. מה עכשיו? אז הסיפוק הבא זה עוד פעם, שנעלה את זה עוד פעם. למעסיק זה לא כל כך משתלם הטריק הזה, הוא משתמש בשיטות אחרות. סביבת עבודה, סביבת עבודה למי שיש משרד יפה עם חלונות שמשקיפים החוצה, אולי מקום נחמד עם כל מיני דגי נוי ופרחים בצד, אולי סתם איזה קלאסטר אפור, כל אחד ומה שגורם לו למוטיבציה, וביטחון תעסוקתי. הידיעה שנבוא בבוקר והעבודה תמשיך לחכות לנו שמה גם לעוד שנים רבות. אז הדברים האלה, אני לא מזלזל בהם, חשובים, הם הכרחיים,
אבל אתם בתור מנהלים, הרבה פעמים היכולת שלכם להשפיע עליהם היא מוגבלת. יש לכם חברה ויש לה מדיניות, אם זה המשכורת ואם זה הבונוסים ואם זה המקומות ישיבה וכו', שאתם יכולים הרבה פעמים, היכולת משחק שלהם מוגבלת. איפה כן אתם באים לידי ביטוי? בגורמים הפנימיים. הגורמים הפנימיים הם נובעים מהמטרות ומהצורך של האדם להשיג הישגים. ורשמתי פה, פחות או יותר זה לפי הסדר שזה מה באמת חשוב לנו, אבל אצל כל בן אדם יש דברים, יש ניואנסים אחרים. אז דבר ראשון זה המשמעות. אנחנו מחפשים משמעות. אנחנו לא רוצים לקום בבוקר ולגלות שאנחנו עובדים על הפס יצור ויש לנו עוד בורג ועוד בורג ועוד בורג לחבר. אנחנו לא מכונות. ואם מאלצים אותנו לעשות את זה, אז המוטיבציה שלנו יורדת. זה היה נכון אולי ללפני, במאה הקודמת או מאה שלפניה, אבל היום אנחנו רובנו, ובטח מי שנמצא פה, זה אנשים שהם עובדי ידע, אנשים שהם לומדים והם חוקרים ומתפתחים, וזה לא מתאים לנו. הישגים חדשים והתפתחות. אנחנו רוצים להגיע, שנגדיר הישגים מסוימים ונגיע אליהם. שלא נקום בבוקר ונרגיש שזה עוד יום שגרתי. אתגרים, הכרה בהישגים, אחריות, אחריות, שייכות, להרגיש חלק ממשהו. כל הנושאים האלה זה נושאים שבשליטה שלכם. יש לכם אנשים שעובדים איתכם וגם עליכם עצמכם. אלה הנושאים שאתם צריכים לשים עליהם דגש. וכל אחד בשביל לדעת מה יש לו את זה, איזה עובד יש לו, מה הכי חשוב לו, אז זה גם, אנחנו נעבור פה על כמה דוגמאות איך מוצאים את זה, גם לקוח מעולם האימון. למעשה מה שאנחנו מעודדים זה פתיחות, שאתם כן תבואו לאנשים שלכם, תדברו איתם, תשאלו אותם, תנסו לפענח מה באמת גורם להם להגיע לעבודה עם חיוך ולרצות לתרום, גם שהדברים הם לא מובנים מאליו, אם זה עבודה פתאום בלילה, ואם זה פתאום משהו שהוא יוצא דופן, איזושהי תקלה שקרתה בעבודה וחייבים עכשיו מישהו שבסוף שבוע יבוא ויתקן אותה, זה המקומות שנמדד הבן אדם שיש לו מוטיבציה. אז בואו נמצא אותם. אז אני רוצה עכשיו שקצת נירגע קצת מהכמה דקות האחרונות, ניקח אוויר ואתם הולכים לראות שאלה שתופיע על הלוח. השאלה הזאת היא מעולם הפרויקטים, אבל תיקחו אותה לכל מיני עולמות שאתם מכירים. יהיה לכם אסוציאציה שתקפוץ לכם לראש, תרשמו, יש לכם מחברות מאוד יפות פה, תרשמו לכם מה קפץ לכם בראש. מה הפרויקט שהיית הכי מאושר במהלכו? יכול להיות פרויקט, יכול להיות משהו אחר. תנסו לחשוב למה. מה היה שונה במקום הזה? מה היה שונה באנשים שהיו סביבכם במקום הזה? מה גרם לזה לבלוט מעל האחרים? ועכשיו, נלך לצד השני. מה הפרויקט שהכי מתסכל עבורך? וגם זה למה. שתי הקצוות האלה, למעשה, זה מקומות שלוקחים אותנו למשהו שהיה שונה. משהו, מקום אחד שהיינו בו מאוד מאושרים, והמקום השני שהיינו בו מאוד מתוסכלים. ואני בטוח שלכל אחד מכם היו אירועים כאלה. ואם תסתכלו על האירועים, אתם תגלו שאם אנחנו מסתכלים לתוך המניעים הפנימיים שלנו, משהו שם לא קיבל מענה. בתוך המניעים הפנימיים שלנו לא קיבל מענה. אולי לא הצלחנו להשיג את ההישגים שלנו. אולי לא העריכו אותנו כמו שצריך שמה. מישהו פישל שם. סדרת שאלות קצרה, שאני לוקח גם מעולם האימון, זה שאלות, תשבו עם האנשים לכם, תשאלו אותם. אני לדוגמה, גם כשאני מראיין אנשים לעבודה, וגם כשאני עובד עם אנשים ומאמן אותם, ואת כל מי שאני עובד אצלי, אז אני עובר גם תהליך של אימון, ועובר סדרה שחלק ממנה זה שאלות, שחלק ממנה זה לזהות, לעשות מפה של הדברים שמניעים אותו. זה עוזר לי ועוזר לו בדרך שלנו ביחד. מה הם הכישרונות שלך? מה הדברים שבהם אתה טוב? הדברים שבהם אתה טוב זה הרבה פעמים דברים שבהם אתה תרצה
לתת ממך יותר, עם מישהו יותר טוב במחשבים, ומישהו יותר טוב בריצה, ומישהו אחר יותר טוב עם אנשים. כל אחד ירצה לקחת את המקום שהוא יותר טוב בו, את הכישרון הזה, ולהביא את זה איתו לתוך העולם של העבודה. כשיהיה לי משהו, משימה ייחודית, אני אדע לקחת מישהו מהצוות ולשים אותו לשם, שזה גם יתאים לו, לא רק לי. מה הדבר שבלעדיו לא תרצה להמשיך לעבוד בפרויקט? מה הם מטרות ארוכות הטווח שלך? לא את כולנו שואלים את השאלות האלה. אני בטוח שגם את העובדים שלכם או אנשים שלידכם לא תמיד שאלו אותם, כי לא תמיד היה אכפת. אבל אם אתם תשאלו את זה, גם הם יבינו שאכפת לכם, ובאמת אכפת לכם, זה לא איזה סיסמאות, וזה יעזור לכם להבין לאן הם רוצים להתקדם, ואיך אתם עוזרים להם להתקדם. כי לדעתי, אם יש פרויקט שאנשים לא יצאו ממנו עם משהו, אז זה הפסד. זה מי שניהל את הפרויקט הזה, אז הוא הפסיד שם. ובטח ובטח האנשים שהיו שם. וחלק מהמטרה של מי שמנהל פרויקט או מנהל בכלל, כשאני תופס את זה, שאנשים ייצאו מתוך המסע הזה עם משהו, ושלא יושארו במצב שהם הגיעו. מה מעליב אותך? זה לא חייב להיות בנושא עבודה. אז זה סט קטן של שאלות שמומלץ לשבת על כוס קפה, ברוגע, לאו דווקא במקום העבודה הרגיל, אפשר לשבת בחוץ, לדבר על זה. אני בטוח שהרבה אנשים יופתעו כשאתם תבואו אליהם בגישה הזאת. זה לא מובן מאליו. אז נדבר טיפה עכשיו במעבר חד לכלי השני, החשיבה התוצאתית. חשיבה תוצאתית זה משהו שקודם כל מעולם האימון, זה כלי, לפחות איפה שאני עשית ההכשרה שלי, מה שמאפיין את איקה זה האימון שהוא מוכוון תוצאות. זה לא אימון מלטף, זה לא אימון שבאים לבוא ולהגיד כמה אתה נחמד, זה אימון שהוא מאוד חד, הוא מאוד ישר, הוא מאוד מדויק, בגלל זה הוא גם לא ארוך, הוא מגיע מהר מאוד לתוצאות, והדגש שלו כל הזמן, לאן אני צריך להגיע. אני לא ממוקד בדרך, אני ממוקד במטרה. ותשימו לב, ברגע שאתם ממוקדים במטרה, אז גם מי שמסביבכם נהיה ממוקד במטרה. ואחת הבעיות הכי גדולות בפרויקטים, שיש אי ודאות. אתה מתחיל ממשהו, וכל פרויקט זה ככה, יש התלהבות בהתחלה, יש חלומות, כל אחד חושב על משהו, מהר מאוד נכנסים לפרטים, ואז מתחיל הכאוס. ואז מתחיל הבלגן, ואז מתחיל המשחקים והפוליטיקה. והיכולת שלך לבוא ולהוביל את כל הדבר הזה, ולהראות לאנשים כל הזמן לאן הולכים, ולאן הולכים לפעמים זה מורכב מעוד מטרה, ועוד מטרה, ועוד מטרה, אבל המטרה הזאת היא בעצם מתוצאה. ואם הצלחנו לבוא ולשקף את מה שבראש שלנו לשאר האנשים, אז הורדנו את האי ודאות שלהם. ואנשים, כשיש אי ודאות, אז הדבר הראשון שקורה זה שהמוטיבציה צונחת. ומחפשים לברוח. אז בואו ניקח כמה דברים מעולם החשיבה התוצאתית. אז מה זה? זה יכול להסתכל רחוק ולהגדיר את הצלחת הפרויקט. וזה אומנות. וזה ניסיון. וזה הרבה מאוד אנשים, לא יודעים איך עושים את זה. הרבה מאוד מנהלים, אם זה בפרויקטים ואם זה במקומות רגילים, הם יודעים לעבוד. הם לא תמיד שואלים למה. הם לא תמיד שואלים למה הארגון בכלל צריך את העבודה הזאת. אבל הם עושים אותה, כי אמרו להם לעשות, וגם מנהלים וגם מנהלים בכירים הרבה פעמים. ואז הם הולכים לפעמים לאיבוד בסבך הפוליטיקה, וסבך הרצונות, וכל אחד מושך לכיוון אחר. אבל ברגע שאתם יודעים להגדיר לאן אתם רוצים להגיע, ויש לכם מטרה מוגדרת, הרבה יותר קל לכם לקחת אחריכם את כולם. וגם אתכם. וכל פעם שמתחילים ללכת לאיבוד, להתיישר. כן. אם אתה כמנהל לא מאמין במטרה שנקבעה? שאלה מצוימת. אני חושב שעשה אפילו פה. זה בדיוק כאילו, לא התכוננו מראש, אני מבטיח. ברגע שאתה מתחיל פרויקט, אתה לא אמור לדעת את המטרה? או כאילו את התוצאה למה אתה אמור להגיע? או שיש פרויקטים שאתה לא יודע על המטרה, פשוט אמור לך... קודם כל פרויקט, הרבה פעמים תלוי, המבנה של פרויקט הוא תלוי בארגון שבו אתה עובד, אבל הרבה פעמים פרויקט נוצר מתוך רצון של הארגון לקבל משהו שעדיין אין לו. יש לו חוסר במשהו והוא רוצה או שהוא רוצה לתקן משהו ולהחליף אותו. אז זה המטרה, לתקן או לשנות? זה לא המטרה.
זה הדרך שבה אנחנו עושים את זה. הרבה פעמים פרויקטים יוצאים לדרך, ובגלל זה גם הם נכשלים, כי הם לא מתאימים לאסטרטגיה של הארגון. הם לא מתאימים. החברה רוצה ללכת לכיוון מסוים, אוקיי? אני יש לי הרבה ניסיון, באתי הרבה שנים שעבדתי בפרטנר, חברת תקשורת מאוד גדולה. חברת תקשורת, היא הייתה חברת סלולר, ויום אחד היא החליטה שהיא חברת תקשורת. יופי. ומה עכשיו? ונוצרו פתאום מלא פרויקטים. והקימו, מי שזוכר, מיזם כזה קטן, אינטרנט, תקשורת קווית, שהשקיעו בו לא עשרות מיליונים, אלא יותר מכך. המון פרויקטים, המון כסף, המון עבודה, בקנה מידה מאוד גדול. אבל החברה לא ידעה מה לעשות עם זה ואיך להכיל את הדבר הזה. זה לא טעם את אסטרטגיית החברה באמת. וברגע שזה לא טעם את אסטרטגיית החברה, אז הסוף של זה היה שזה נפל. וזה לא יתרומם לממדים שזה היה צריך להתרומם. מה שאני אומר, שהרבה פעמים מנהל הפרויקט, הוא מקבל את הפרויקט. הוא מנהל בכלל, הוא מקבל מלמעלה, כי המנכ״ל אמר שצריך לעשות. החובה שלנו, כאנשים חושבים, זה לחשוב, ואני משתדל מדי פעם להחזיר את עצמי ואת האנשים שלי, למה האסטרטגיה של החברה? ואני שואל, ופרויקטים, וכל פרויקט שאני עושה, אם אני רואה שהוא לא תואם לאסטרטגיית החברה, אז אני שואל את השאלות, אז למה? ואני מבטיח לך, ואני רואה את זה בכל פרויקט, שהסקופ של הפרויקט משתנה בהתאם, כי פתאום אנשים מתחילים לשאול, למה? הסקופ של... אני עכשיו, החברה שלי לצורך העניין, הולכת לכיוון של צמצום מאוד מסיבי של אנשים. בשביל להגיע לצמצום הזה, היא צריכה עכשיו לחתוך בקו של המוצרים שלה, ולא להרחיב אותו, ולהתעמק בתוך קו מוצרים מסוים. ופתאום נכנס פרויקט חדש, שהוא פתאום מרחיב את קו המוצרים, ולא רק שהוא מרחיב, הוא גם לא קשור ל-line of business שלהם. מנהל הפרויקט, למרות שהוא קיבל את זה מהצד העסקי, אם יש לו את היכולת להסתכל ולראות איך זה מחובר לאסטרטגיה ויש לו יכולת שכנוע, הוא יכול להראות לחברה או איך לא לעשות את הפרויקט הזה, או אם הוא חייב לעשות את הפרויקט הזה, אז איך לעשות את הפרויקט הזה כך שיתאים לרוח החברה. אנחנו לא מכונות שמייצרות פרויקטים, וזה מה שמקדם אותנו מעל מנהל פרויקט ממוצע. הפוך טוב, מנהל פרויקט מעולה. יכולת חשיבה, וגם מנהל, אותו דבר. גם דבר כזה יכול להיות חרב פיות. כלומר, קיבלת לנהל פרויקט, אתה אומר לא צריך את הפרויקט, אז כמובן לך... קודם כל גם זה יכול להיות. העניין הוא למצוא את האינטגריטי הנכון בך, ולהגיד את הדבר שאתה מאמין בו. ואני לא מאמין בלהיכנס לתוך פרויקט שאני חושב שהוא כישלון ידוע מראש. אז נכון, יש את הפריבילגיה, אני בא לחברות, כגוף חיצוני, וסוחרים את שירותיי, כי רוצים שאני אקח משהו ממקום מסוים למקום אחר. אם אני לא מאמין בזה, אני אגיד את זה. אני לא אקח, א', זה השם שלי, וב', אני לא אלך לכישלון ידוע מראש. אבל אני מגיע לזה על ידי זה שאני מסתכל רחוק. וכן צריך לבדוק את האסטרטגיה ולא לעשות דברים, רק כי אמרו לעשות אותם. גב זה דבר שהוא מתהפך, מאוד מהר. גב זה דבר שהוא, בכלל, בטח שבפרויקטים, הגב שיש לך, איך שנקרא, הוא יכול להסתובב בצורה מאוד מאוד מהירה. once אתה תעשה פשלה, זה יתהפך. once הפרויקט שלך לא מתאים לליין של החברה, הוא ייכשל. למה הוא ייכשל? כי מהר מאוד הוא יגיע למצב שיש חוסר עניין. אז בעלי העניין מאבדים עניין בפרויקט, הוא מתחיל לדאוך לו לאט לאט, או שהוא יגיע לקו הסיום ולא יעשה הרבה רעש, או שלפני קו הסיום הוא ייפול. החובה שלנו להאיר את העיניים. דרך אגב, לא תמיד זה נגמר בזה שמנהל פרויקט בא ואומר, לא צריך לעשות את הפרויקט. יכול להיות שהוא יגיד, הכיוון של הפרויקט, במקום של הכיוון הזה, בוא נלך לכיוון הזה. כן נעשה, אבל הסקופ של הפרויקט הוא לא מדויק. אוקיי? לדוגמה, איזשהו מוצר, אפליקציה, שהאפליקציה בנו אותה לפלח שוק מסוים. ואתה, כתור מנהל פרויקט, זיהית שאותו פלח שוק הוא בעייתי, וגם הפיצ'רים של המוצר הם נגזרים מזה. אבל יש לך את הידע, יש לך את הניסיון, אתה מכיר את הארגון שאתה חי בו, ואתה אומר, אני מוציא שנלך לכיוון הזה.
שאתה גם תיכול לשכנע את הארגון. אם אתה יודע לראות את התוצאה ויכול לראות איך זה תואם לאסטרטגיה של הארגון, עשית להם טוב. וזה מה שאני מצפה. גם מנהלי פרויקטים שלי. אני לא מצפה מהם שיהיו יסמנים. גם לא כלפיי. אם אני טועה, אני רוצה שהם יבואו ויגידו לי את זה. הדעה שלהם מאוד חשובה לי. זיקור תוצאות הביניים הרצויות מיילסטון. אז כמו שאמרתי, ואני חוזר לזה, אז בחשיבה תוצאתית אנחנו רואים את התוצאה. אבל כמו שאמרנו, אם ניקח פרויקט שהוא נמשך כחצי שנה, אז קשה לרוב האנשים לתפוס מה יקרה עוד חצי שנה. היכולת שלנו לתת להם את הוויז'ן הזה ולהראות להם מה יהיה עוד חצי שנה, היא בדרך כלל מוכוונת מזה שאנחנו מראים להם את הנקודות בדרך, מה שאנחנו קוראים לו בשפה המקצועית מיילסטונס. אז להראות את המיילסטונס, המיילסטונס אני קורא להם תוצאות, כי אני לא מגיע לאותה נקודה לצומת ביניים הזאת רק בשביל להגיע לשם. אני מגיע כי זה תורם לי. לדוגמה, לסיים את השלב שאפיון של התחולת הפרויקט, ואחר כך לסיים את המבנה של הפרויקט, ואחר כך לעשות את הפיתוח שלו ואת הבדיקות שלו ואת ההטמעה שלו. כל אחד יש לו איזשהו שלב מסוים. עכשיו, אם השלבים האלה הם לא עוזרים לי להשיג את המטרה, אז אין פה רעב וקדש. אז תוך כדי הפרויקט אני צריך לשנות את זה. ואני משיג את זה לידי זה שיש לי רמת בקרה גבוהה. ומנהל הפרויקט צריך להיות בתוך עמו, לחיות שמה ולהבין בדיוק לאן הפרויקט הולך ולחוש אותו. ואם הוא מרגיש שהוא הולך לכיוונים הלא נכונים, אז הוא צריך לתקן. וזה החוכמה, לתקן תוך כדי תנועה כל הזמן, ולא להגיע למצב שאתם אומרים, אוקיי, אני אעבוד עכשיו 3 חודשים ואז אני אביא משהו, ואז יגידו לי כן טוב או לא טוב. זה לא הדרך, בטח לא בימינו. תוך כדי תנועה, לדעת מי הם בעלי העניין שהם רלוונטיים אלינו, לקבל את הפידבקים, לשקף להם בצורה אמיתית תוך כדי דברים, ולא לחכות שנגיע למקום ואז נקבל פידבק שזה לא מה שרצינו. אז מבחינת ניהול הפרויקט, אז קודם כל, דברים דה פקטו שאתם יכולים לעשות כבר ממחר. תגדירו תוצאות יחד עם האנשים שלכם. תשבו בתחילת הפרויקט ותדמיינו איתם את הפרויקט. לאן אתם רוצים להגיע? מה אתם חושבים שיש שם בסוף? איך אתם חושבים שזה יביא תועלת לחברה? ותוך כדי הפרויקט שיש דיונים, ופתאום אתם מרגישים שזה סוטה לכיוון לא נכון? מימוש של פתרון בצורה לא נכונה, דרישות לא הגיוניות שפתאום מגיעות ומסכנות לכם את הפרויקט. תחזרו לתוצאות. זה תורם לתוצאה או לא תורם לתוצאה? אם זה לא תורם לתוצאה, כנראה זה לא צריך להיות שם. תסלקו מכשולים ארגוניים. בעולם הפרויקטים זה מאוד בולט, אבל בכלל בניהול. תמיד יש הרבה אינטרסים ויש הרבה מאוד מכשולים. אם האנשים שלכם עסוקים עכשיו בלרדוף אחרי מנהל כספים שלא מאשר להם לקנות איזשהו רכיב שצריך להגיע, אותו איש רכש שלא מאשר להם, או מנהל ה-QA שבא ולא עונה להם למיילים, זה פה אתם נכנסים. תסלקו את המכשולים, תנו להם לעבוד. לרוב האנשים כשהם עומדים מול מכשולים, הם ינסו פעם, פעמיים, ואז הם יעצרו. ואז הם יוותרו. תנסו לא לתת להם להגיע למקומות האלה, תגנו עליהם. תדאגו לתגמול הוגן, עם קשר ישיר לתוצאות. אני לא מאמין בבונוס של סוף שנה, שנגזר מתוצאות החברה. אני לא מאמין בזה, וגם המחקרים על מוטיבציה לא מאמינים בזה. אם החליטו שבחברה שלכם התוצאות העסקיות הן כאלו או אחרות, ובגלל זה כל אחד יקבל בונוס של עוד משכורת, אין קשר בין ההנאה של העובד לבין זה שהוא קיבל עוד משכורת. הוא פשוט קיבל עוד משכורת. אתה יכול במקום זה לבוא ולהגיד לו, בוא, קח עכשיו עוד איקס כסף ותעוף לי עם העיניים, כי יש לי עודף עכשיו והצטבר לי פה בצד. אבל אם אתם באמת רוצים לקשור את זה, ובאמת רוצים לגרום לה אותו כסף, וזה לא חייב להיות כסף, יכול להיות עוד דברים, שבאמת זה יעזור, תדעו ליצור יחד עם האנשים שלכם מנגנון כמותי ומדויק ומדיד בין מה שהוא עושה לבין העבודה שלו. ותשבו איתו לא פעם בשנה, בסוף שנה. תשבו איתו הרבה יותר. אני לא בא ואומר כל כמה זמן, אבל סדר גודל של כל חודש, חודשיים, תחזרו לאן שכיוונתם אותו, תוצאות שלו בסוף שנה, ותראו שהוא בדרך. אל תיפגשו איתו רק בסוף השנה. תשווקו. זה בעצם אחוז מהמפקיד
אני אומר שחברות הרבה פעמים נותנות בונוס שהוא נגזר מרווחיות החברה. אני אומר שלרוב העובדים, חוץ מההנהלה הבכירה, אין את היכולת לקשר בין הרווחיות לבין הבונוס הזה. רוב העובדים לא מזדהים עם זה, אבל הם כן יודעים להזדהות עם הצלחות, הם כן יודעים להזדהות עם אסטרטגיה שהיא ברמה שהיא נגישה להם, את זה הם מבינים. אבל אם אתה באמת רוצה להניע אותם, תן להם משהו כמותי, משהו הוגן, שאפשר לתפוס אותו ואפשר להגיע אליו, ואם באמת הם הגיעו אליו, זה אומר שהם עשו את העבודה שלהם בצורה טובה, ואז הם מקבלים את זה. עכשיו, זה לא פשוט. זה דורש מכל מי שמנהל הרבה יותר מאמץ. הוא צריך לעשות בקרות, הוא צריך להגדיר יעדים אמיתיים. לא סתם איזה יעד, תעשה 3 פרויקטים בשנה ובוא ניפגש שנה הבאה. היעדים הם יעדים מדידים, הם יעדים שהם גם פר הפרויקטים שלו, אבל יעדים שאפשר לראות. כמו... זה מעקב צמוד, זה אומר שאתה לא משגר אותו ואומר לו שלום. לדוגמה, יעדים למשל שאני נותן, יש לי עובדים שלמשל החשיפה שלהם, אחד מהדברים שהם רוצים זה להגיע מפרויקטים יחסית קטנים או בינוניים למגה פרויקטים, פרויקטים בחשיפת מנכ״ל וסמנכ״לים, זה מה שהם רוצים להגיע. אז אני בונה אותם לתוך זה. איך בונים אותם לתוך זה? אתה בונה להם את היכולת של קודם כל יכולת החשיפה, אתם להם יעדים, איך זה להיחשף, באיזה פורום הם צריכים להציג, איך הם צריכים, מאמן אותם כדי שהם יציגו בצורה טובה את התצוגה שלהם, ובונה אותם, כשהם יגיעו לאותו מגה פרויקט ויציגו מול מנכ״ל, הם ידעו על מה הם מדברים, הם ידעו איך לדבר אליו בצורה שהיא משכנעת ומעבירה את המסר. אז לגבי השיווק, השיווק הוא חשוב מאוד. לא סתם אומרים תחגגו את ההצלחות, זו אמירה שהיא מאוד חשובה. אנשים צריכים כן לעלות לפודיום וכן לדעת שהם עשו משהו. אני זוכר, היה לי איזה פרויקט לפני כמה שנים, שבסוף הפרויקט, היה פרויקט מוצלח, אנשים היו מאוד מבסוטים, לקחתי ועשיתי תמונה. תמונה שהיא סימלה את מה שהיה בפרויקט הזה. וזה יפה לראות ששנים אחרי זה אני רואה את התמונות האלה עדיין מסתובבות בחברה. וזה מזכיר להם, כי התמונה תתלויה אצלהם בחדר. וכשהם מדברים על הפרויקט הזה, ואני בטוח שהם עשו הרבה פרויקטים אז, אומרים, וואו, איזה תקופה הייתה לנו. אני מקווה שבאמת הייתה להם תקופה טובה. אבל הם זוכרים את ההצלחה, שיווקנו להם את ההצלחה הזאת. אז אנחנו עכשיו נסכם, ואם יש שאלות, אז אני כמובן אשמח לענות. אני חוזר להתחלה המוטיבציה. תשאלו את עצמכם, מה מניע אתכם? קחו את המצגת, תעלה אחרי זה, תעשו עם עצמכם בדיקה, מה הגורמים שמניעים אתכם? מה הגורמים הפנימיים האלה? תסמנו לעצמכם, איך אתם מעוררים בעצמכם מוטיבציה? מה מניע את האנשים שמסביבכם? שבו איתם על כוס קפה, ישאלו את השאלות, מי שרוצה שישלח לי מייל, אני אשלח לו עוד שאלות שהן גם לקוחות מעולם האימון. איך עושים את זה? איך עושים את זה בצורה טובה, בצורה שהבן אדם גם לומד מזה ואתם לומדים מהתשובות שלו. תסתכלו רחוק, תזהו את התוצאה האמיתית, אל תקבלו דברים כמו שהם. תשאלו, ולא משנה במה אתם עוסקים. אם אתם לא מבינים מה התוצאה, אז תשאלו, האם זה מה שהבנתי, זה התוצאה? אם אומרים לכם שלא, אז תמשיכו לשאול עד שתבינו. ואת זה תורידו הלאה לאחרים. ותשתו הרבה יותר כוסות קפה עם האנשים שלכם. תמיד עוזר.